היום הזה חזרנו, אנחנו ממשיכים עם המלצות המשטרה בעניין חקירות ראש הממשלה. הנה דברים שאומר היום ראש הממשלה נתניהו, הנה. אחרי שקראתי את דוח ההמלצות, אני יכול להגיד שזה מסמך מוטה, קיצוני, מחורר כמו גבינה שוויצרית, ולא מחזיק מים. אני בטוח, כמו שתמיד הייתי בטוח, ושום דבר כאן לא השתנה, שהאמת תצא לאור ולא יצא מכל זה כלום. עורכת הדין סוזי אוסינאי ארניה, שלום לך, לילה טוב. שלום. סנגורית פלילית, פעילה וחברה בתנועת הליכוד, יושבת ראש ועדת חקיקה בלשכת עורכי הדין. קודם כל, כשאת שומעת הערב את הדיווחים, הבאנו אותם כאן גם בתחילת התוכנית שלנו, על מה שאומרים בפרקליטות ממש אחרי ההמלצות האלה של המשטרה, מה עובר בראש? תראה, אמיר, הדברים האלה שפורסמו מפיהם של הבכירים בפרקליטות, רק מעידים על מה שאנחנו אמרנו לאורך כל הדרך. אני גם טענתי וחשבתי וטענתי שלמשטרה אין את הכלים המשפטיים הדרושים בשביל לבסס הכרעה או המלצה על תשתית ראייתית. אבל זה רק בעיה של כלים או משהו שהוא קצת יותר עמוק מזה, כי את רואה את הדברים שאומרים בפרקליטות, מדברים שם על תיק לא אפוי, ואת העובדה שאתמול בערב, כשכל עם ישראל חגג, כן, במרכאות, אז בידי היועץ המשפטי לממשלה, היועץ המשפטי לממשלה הייתה בידיו ההודעה לעיתונות רק של המשטרה? תראה, ההתנהגות של המשטרה לאורך הדרך הייתה, היא עוררה תמיהות לא קטנות. גם הרעיון ששמענו לפני שבוע של המפכ"ל. עצם הרעיון עצמו, גם הדברים שהושמעו מפיו שם, דברים שהודלפו. הייתה פה התנהלות לאורך הדרך שהייתה נראית על פניה קצת מוטה. בוא נקרא לילד בשמו. בוא לא נתעמם. אבל לצד זאת, אני מבינה שהמשטרה מנסה לעשות את עבודתה ולחקור. אבל אמרנו לאורך כל הדרך, עם כל הכבוד למשטרה, היא לא הגורם המכריע. היא גם לא צריכה לבוא ולהחליט אם יש תשתית ראייתית או אין תשתית ראייתית. והנה, ראייה. אפילו לא עברו 24 שעות, וכבר הפרקליטות אומרת, התיק לא אפוי, בחלק מהדברים בכלל אין ביסוס ראייתי. אז איך אומרים? אז בוא נחבר רגע, כן. אז בוא נחבר רגע את המבט המשפטי שאת נותנת לפרשות האלה, לסיפור הזה, גם למבט הפוליטי במידה מסוימת. כי אומרים, לטובת תנועת הליכוד, אולי ראש הממשלה צריך להשעות את עצמו לפרק זמן מסוים, עד שתתברר האמת, ואז לחזור לתפקיד. כן, אני שמעתי את הטענה הזו, ואני חושבת שזו טענה ממש חסרת שחר, כמו שאומרים, כיוון שזהו ראש הממשלה המקיין שלנו, ראש ממשלה מצוין. אם תחשוב על הסנריו, שאם במבחן הזמן אנחנו מגלים שלא היה הדבר, ואנחנו בינתיים הפסקנו את הכהונה של ראש ממשלה מכהן, זה דבר שהוא לא יעלה על הדעת מבחינה דמוקרטית, מבחינת הערכים שאנחנו רוצים כחברה להנחיל במדינה. שראש ממשלה מפסיק את הכהונה שלא בגלל ספק, את אומרת, ולא בגלל החלטה סופית. לא רק החלטה, אנחנו אפילו לא בשלב שהוגש כתב אישום, אין אפילו החלטה של היועץ המשפטי לממשלה, אין הרשעה בדין של בית משפט. זאת אומרת, אנחנו במצב שהמשטרה, החליטה שהיא מוצאת לנכון להמליץ. זה יעלה על הדעת? במיוחד שאני סבורה שזה לא יעמוד במבחן בית משפט, זה לא, פשוט. כי בואו נפרוט את זה לגורמים. תיק 2000, מה יש שם? שיחה באלמה, הא ותו לא. תיק 1000, מה, אני אפילו לא חושבת שזה יעמוד, בוודאי ובוודאי שאין שוחד. זה לא דבר שאפשר יהיה לבסס אותו כוונה פלילית. תיקי שוחד נופלים כל כך מהר בגלל הכוונה הפלילית שקשה להוכיח, וצריך להיות פעולה בצידה. אני אפילו לא רוצה להלאות אותך בדברים, אבל אין סיכוי לטעמים, אתה שואל אותי מבחינה משפטית. וגם מבחינת ההפרת אמונים, חוק המתנות מדבר על, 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 על מתנה שניתנה אגב התפקיד שלו. ואני חושבת שכל עוד אין הסדרה חקיקתית של העניין של חוק המתנות, אבל כאן מדברים כמובן על סעיף השוחד, שזה סיפור אחר לגמרי. אני רוצה לפני הסיום איתך. אני חושבת שיש סיכוי שזה יגיע לשם. לא, בסדר, אני רק עושה כמובן את ההבדל המשפטי, שכן צריך לעמוד עליו בין חוק המתנות לבין עניין השוחד, שני דברים שונים מבחינה משפטית, נכון? זה בוודאי, בוודאי. אני רק אומרת, אפילו לעניין חוק המתנות, שזה הרבה יותר קל מאשר עבירת השוחד, אין הסדרה חקיקתית ברורה לעניין של מתנה מחבר, והוא לא צריך לספוג את המכה, הוא לא צריך לספוג את העניין, תתכבד ועדת חוקה, יתקינו תקנות, תתקינו חוקים, הדבר יהיה מוסדר, אבל הוא לא צריך לספוג את המחיר הזה של חוסר הוודאות הזאת.
עורכת הדין סוזי אוסינאי רניה, תודה רבה לך שבאת. תודה לך, אמיר. תודה רבה.